מה מביא אותי לפה? כן. רגע, אתה שואל ברצינות או... כן, מורון ברצינות. חורבן הבית, מה זה מה מביא אותי לפה? ואני מרגישה שאני חייבת לצאת לרחובות, לזעוק את זעקתי. להגן על הדמוקרטיה. הרצון לשוויון ולדמוקרטיה. אם אתה לא יודע, אז מה אני אסביר לך? מה מביא אותי לפה? לשמור על ישראל דמוקרטית. הזמבורה נגד דיקטטורה. התשובה היא שאין לנו ארץ אחרת. אתה רואה מה כתוב פה? הדאגה מדינה למה שקורה. ואני יודעת מה זה דיקטטורה, ומה שקורה פה זה תהליך של דיקטטורה. זה יקרה. ההפיכה המשפטית, זה מה שמביא אותי לכאן, שאני לא בעדה. רצון של הנכדים שלי יהיה איפה לגור. אכפת לי מהמדינה המדממת הזאת. התנגדות לדיקטטורה, מה זה? התנגדות לדיקטטורה, מההתחלה עד הסוף. ולא ניתן, יש פה עם נחוש. אני חושבת שיש לנו הזדמנות סוף סוף להיות באמת אור לגויים. ההרגל. אני כבר 28 שבועות כאן. It's a government that's moving in absolutely the wrong direction. החברים, החברות, האחיות והאחים הפלסטינים שלי צפויים לאסון קטסטרופלי ברמה של רצח המוני וגירוש המוני. המאבק לעולם חדש. אני כאן בשביל לעבוד בשביל מעמד העובד ובשביל הדמוקרטיה של האנשים הפלסטינים. יש לי ילדים והולכים לקחת להם את הזכויות ולי את הזכויות. מה מביא אותי לכאן היום? מה מביא אותי לכאן 28 שבועות? סורי, אין לנו מדינה אחרת. אנחנו כאן כדי להישאר, אז נעשה את זה בתנאים שהגיוני לנו להישאר בהם. For the children. אנחנו במצב ביטחוני מאוד בעייתי. מפחדת על המדינה שלנו, על העתיד שלנו. ואנחנו נמצאים פה כל שבוע, עורכים הבדלות. בהובלת הרבה גליה סדן, הרבה מבית דניאל. אם לא נהיה פה, זה אומר שהרמנו ידיים מהמדינה. מה מביא אותי לכאן? אור, עם האוטו. התורסנית על הערכים שהיא עדיין מייצגת ומגינה עליהם, השוויון.